אנגליה, 1757. ילד בן 8 עובר וריולציה, שזה חיסון לאבעבועות שחורות. עוברים את התהליך הזה, והתהליך עבורו נחשב אפקטיבי כי הוא מפתח רק תסמינים קלים, ולא חולה אחר כך במחלה. לילד הזה קראו אדוארד ג'נר, והוא נחשב היום כאבי תורת החיסונים. לימים, כשאדוארד הנער גדל בכפר קטן באנגליה, הוא נחשף להשערה או לאמונה, למיתוס, שחשיפה לאבעבועות הבקר מגנה מפני אבעבועות שחורות. הוא גדל, התמחה אצל רופא הכפר והפך להיות רופא הכפר בעצמו, וב-1796 הוא עשה את הניסוי הראשון על התרכיב, על הפיתוח החדש שלו. הוא עשה את הניסוי על הבן של הגנן, בן ה8, ג'יימס פיקס, והוא השתמש הפעם באבעבועות בקר. הוא רצה לבדוק אם באמת אבעבועות בקר מייצרות חסינות לאבעבועות שחורות. עכשיו, קצת הזכרתי כאן שני מושגים, וריולציה ווקסינציה, אוקיי? וריולציה זה הייתה איזושהי פרקטיקה שהייתה קיימת עוד מהמאה העשירית, היא הייתה קיימת במזרח הרחוק בצורה של, היו טוחנים גלדים של אדם שהחלים מאבעבועות שחורות ונושפים אותם לאף של אדם בריא במטרה לחסן אותה. אותה וריולציה הייתה קיימת בפרקטיקה קצת אחרת באפריקה ובאזור אגן הים התיכון, באימפריה העות'מאנית, ושם מה שהיו עושים, היו פוצעים את האור על אחת הגפיים ומורחים מוגלת טריה של אבעבועות שחורות על הפצע הפתוח, בתקווה שזה יחסן את מי שעבר את הטיפול הזה. ווקסינציה, שזה הפיתוח של אדוארד ג'נר, השתמש בדיוק באותה פרקטיקה. בפרקטיקה הזאת של פציעת האור ומריחת מוגלה, ההבדל היה זה שהוא השתמש באבעבועות בקר. ההנחה הייתה שבגלל שאבעבועות בקר זו מחלה שהיא פחות אגרסיבית לבני אדם, זה ימנע מאותו בן אדם לחלות באבעבועות שחורות ויהיה הרבה פחות מסוכן מתהליך הווריולציה, שכמובן גבה קורבנות רבים במהלך ההיסטוריה. אז עד כאן טוב ויפה. ב-1798, שנתיים, שימו לב, זה שנתיים אחרי ההוצאה של הניסוי הראשון של ג'נר, ב-1798 כבר התרכיב הזה הופץ לכלל האוכלוסייה, ונחשב כטיפול היעיל לאבעבועות שחורות. אוקיי? שנתיים אחרי, ובעצם מבחינת ההיסטוריה הפופולרית, או כמו שקוראים לזה המיתולוגיה, זאת נחשבת נקודת המפנה בהתמודדות העולמית עם המחלה הזאת. זה נשמע סיפור קסום ביותר, ממש יפהפה, אבל בספר Dissolving Illusion של סוזן המפלד שהצגתי בשקף הקודם, היא מציגה אינסוף מחקרים, מאמרים, כתבות מהעיתונים מאותה תקופה שמציגים תמונה קצת שונה, שמעלה בעצם את הממצאים המאוד מטרידים הבאים. כמו שאמרנו, 1798 התחילו להפיץ את הווקסין של אדוארד ג'נר. ווקסין על שם המחלה ווקסיניה, שזה אבעבועות הבקר. המיתולוגיה טוענת שזאת נקודת המפנה, תחלואה באבעבועות בקר מגינה מפני אבעבועות שחורות. מדברים על, כמובן, סיפור הנפגעים, נפקד לחלוטין מהמיתולוגיה הזאת, לא היו נפגעים מווריולציה ובוקסינציה, אנחנו לא יודעים עליהם על שום דבר זה, והיעילות היא לכל החיים. כשבפועל מתברר, קודם כל הדבר, מי יודע מתי היו המקרים האחרונים של אבעבועות שחורות? 1978. אוקיי? לפני 40 שנה, שני המקרים האחרונים של אבעבועות שחורות. עכשיו, אנחנו מדברים על הווקסין של אדוארד ג'נר התחיל להיות מופץ לכלל האוכלוסייה ב-1798. אם הוא היה כל כך יעיל, למה לקח למחלה כל כך הרבה זמן להיעלם? אוקיי? למה לקח לה כל כך הרבה זמן להיעלם? בנוסף, יש עדויות אינספור על מטופלים שעברו את התהליך הזה של הווקסינציה, וכמובן נפגעו קשה מהווקסינציה עצמה, או ממחלת אבעבועות השחורות למרות הווקסינציה. נפגעו ואף מתו כמובן. יש העידוד הממסדי באותה תקופה. למה המשיכו לעודד את התהליך הזה? כי זכרו שהווריולציה עצמה הגיעה לאנגליה ובעצם לאירופה ולמערב, הגיעה כבר בתחילת המאה ה-18. אנחנו כבר מדברים על תחילת המאה ה-19.
או ממש סוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19, אנחנו מדברים כבר על 100 שנה שיש את הפרקטיקה הזאת, לא משנה אם זה הוויולציה או ווקסינציה, יש את הפרקטיקה הזאת במערב. עיקר ההכנסה של רופאים ומנתחים באותה תקופה הייתה מהפרקטיקה הזאת. זאת אומרת שרופאים, מה שהם עשו, זה הם פרסמו את עצמם. זה מאוד פשוט, אתה לא תפרסם את עצמך על ידי שאתה תגיד, העברתי 10 אנשים ווקסינציה, 2 מהם שרדו, איזה כיף. אוקיי? אתה תפרסם רק את השניים ששרדו. אז כל המידע שעליו בעצם, שעליו התבססות כדי לעודד את הווקסינציה, זה היה דוגמאות אנקדוטליות. כמובן שבאותה תקופה לא היה שום ידע אימונולוגי מבוסס שאפשר בכלל לדעת האם הווקסינציה עובדת או לא עובדת. כשביצעו ווקסינציה, למשל רופא הלך ועשה ניסוי על מטופלים ובדק האם, רצה לבדוק האם הם חולים אחר כך באבעבועות שחורות או לא, הוא לא ידע בכלל האם הם נחשפו. אם הוא חשף אותם אחר כך זה היה דרך וריולציה, אוקיי? עבר ווקסינציה ואז חזר לווריולציה. הוא לא ידע אם הם כבר חוסנו בעצם באופן טבעי, הם נחשפו למחלה קודם, לא היה דרך לבדוק נוגדנים. וכמובן שהיו כאלה שנחשפו לאבעבועות שחורות ושרדו, אחרת תמיד הם שיהיה נדחה. יש כבר באותה תקופה, כבר בתקופה של ג'נר, אפילו שנה אחרי שג'נר פרסם את המחקר של ג'נר ב-1798, יחד עם ההפצה של המרצים, פרסם מחקר שטען, שימו לב, ניסוי ראשון ב-1796, ב-1798, שנתיים אחרי, ג'נר מוציא מחקר שטוען שהווקסין מייצר חסינות לכל החיים. אוקיי? בשנתיים הוא גילה את זה. אני לא יודעת איך הוא עשה את זה, אני חושבת על מכונת זמן, אבל אני לא בטוחה. אבל הוא טען לחסינות לכל החיים, שכבר באותה תקופה היו המון רופאים שפקפקו בזה. עכשיו, לא רק שהם פקפקו בפרקטיקה עצמה של הווקסינציה, אלא בכל התיאוריה הזאת שחשיפה לאבעבועות בקר יכולה להגן מפני אבעבועות שחורות. כי רופאים שעבדו בשטח ראו לא מעט חולים באבעבועות בקר, שגם חלו בהמשך באבעבועות שחורות. זאת אומרת, הם ראו את זה בפועל, זאת אומרת, לא המחלה עצמה יכלה לחסן, ובוודאי שלא התהליך הזה של הווקסינציה, ששוב, מעדויות היסטוריות מתברר שזה גם לא תמיד היה באבעבועות בקר. אוקיי? לפעמים הייתה שם מוגלה מסוסים, מעיזים, מכל מיני בעלי חיים אחרים. הם לא באמת ידעו להבחן ולבדוק את זה במעבדה, האם זה אכן אבעבועות בקר. אוקיי? הם שמו מוגלה בצנצנת ומרחו את זה על מישהו. עכשיו תגידו לי, טיפה היגיון, מישהו כאן מסוגל בכלל לחשוב שדבר כזה יכול למגר מגפה של אבעבועות שחורות? בעיניי זה הזוי, אבל זאת המיתולוגיה שאנחנו מתבססים עליה היום. בפועל רואים נתונים היסטוריים על תחלואה ורואים שבמקומות שהווקסינציה יושמה באיכות רבה, רואים שם דווקא תמותה ותחלואה בשיעורים הרבה יותר גבוהים. וכמובן ככל שהפרקטיקה הזאת הלכה ותפסה תאוצה, היו גם יותר ויותר נפגעים. עכשיו, כמובן שכאשר היה איזה מישהו שנפגע מווקסינציה, מה אתם חושבים שאמרו לו? זה לא מהחיסון. ברור שזה לא מהחיסון. האשימו את הרופא שביצע את הפרקטיקה, אולי הוא לא חתך מספיק עמוק, אולי הוא חתך עמוק מדי, אולי המוגלה לא הייתה טריה, אולי היה סדק באריזה. היו כל מיני טענות, זה אף פעם לא היה ווקסין. ג'נר כמובן היה מודע גם, הוא אפילו שלח את התרכיב שלו לרופאים שינסו אותו, וגם שם התוצאות היו קטסטרופליות. ובוא נגיד שזה לא הפריע לו להמשיך לקבל תקציבים מהממשלה באותה תקופה, בשביל להמשיך את הניסויים שלו. עכשיו, אחרי, כמובן, אמרנו, שנתיים אחרי הוא אמר חסינות לכל החיים, תוך כמה שנים כבר הבינו שזה לא מייצר חסינות, לא לכל החיים ולא בטוח שבכלל. אז מה הייתה הטענה הבאה? צריך לחסן עוד פעם. חכה, עוד לפני עוד פעם, זה מפחית את התסמינים. אוקיי? קלאסיקות לא מתיישנות. זה מפחית את התסמינים. גם זה כמובן לא עמד במבחן המציאות, כי כמו שאמרתי, תחלואה ותמותה היו דווקא בקורלציה למקומות שבהם יושמה הווקסינציה בצורה משמעותית. אז זה לא הצליח. אז מה הדבר הבא? הדבר הבא זה מנות דחף. אם יש לנו פתרון אחד גרוע, בואו ננסה לתת את אותו פתרון גרוע הרבה פעמים ונראה אם זה יעבוד. אז לא, גם זה לא עבד. זה הגיע למצב שתינוקות עד גיל שנה, היו מקומות בעולם שתינוקות עד גיל שנה היו עוברים את התהליך של הווקסינציה 7 ו8 פעמים, בשנת החיים הראשונה. עכשיו, עם התהליך הזה,
תחשבו מה זה עושה כשאנשים כבר מתחילים לראות את תופעות הלוואי של התהליך. התחילה תנועה של מתנגדי חיסונים, מתנגדי וקסינציה. עכשיו, אני יודעת שבטוח נתקלתם לא מעט בטענה שאנחנו מבססים את כל הטרנד שלנו על מחקר אחד מ-1998, אז אני מזכירה לכם שזה 200 שנה קודם, כן? אולי 150, אנחנו כבר מדברים על אמצע המאה ה-19. 150 שנה קודם, תנועת מתנגדי החיסונים הראשונה. בעצם, אחד הסיפורים המעניינים זה הסיפור של העיר לסטר באנגליה. ב-1885 היו כבר חוקי כפייה מאוד מאוד נוקשים, ברמה של חיסונים מדלת לדלת. אוקיי? היו באים, עוברים מדלת לדלת, מעבירים את האנשים בווקסינציה. תינוק שלא חוסן עד גיל 3 חודשים, ההורים שלו יכולו להיכנס לכלא. חוקי הכפייה היו מאוד מאוד נוקשים, וב-1885 בעיר לסטר הם הצליחו להרים הפגנה אדירה. העדויות ההיסטוריות מדברות על בין 80 ל-100 אלף איש שהיו בהפגנה הזאת, והם הפגינו נגד חוקי הכפייה. נגד חוקי הכפייה, ובאופן מאוד מפתיע זה עבד. זה עבד, וחובת הווקסינציה בעיר לסטר ירדה. אנחנו מדברים על 1885, כמעט 100 שנה אחרי ג'נר. עכשיו, כמובן שהיו איומים של אנשי מקצוע, שתבוא מגפה הבאה ותחסל את העיר הזאת, וימותו שם בהמוניהם וכו' וכו', המון הפחדות. ושנתיים אחר כך, כששיעור הווקצינציה כבר באמת ירד לפחות מ-10%, שלפני כן היה באזור בין 80 ל-100%, הוא נע בשנים שלפני כן, ואז עוד כמה שנים קדימה פרצה מגפת אבעבועות שחורות בלסטר ובערים הסמוכות לה. שיעור התמותה בלסטר היה עד פי 32 נמוך יותר מהערים הסמוכות, שבערים הסמוכות עדיין הייתה חובת וקסינציה. בערים הסמוכות היה שיעור התחסנות של כמעט 100%, בלסטר פחות מ-10, ובלסטר שיעור התמותה היה פי 32 פחות. אז מה הם עשו בלסטר? בלסטר הם עשו משהו מאוד חכם, הם החליטו לנקות את האקווריום במקום לחסן את הדת. מה זה אומר? זה אומר שבלסטר היו כללים מאוד נוקשים, אבל לא על ווקסינציה, אלא על אוורור הבתים, על מים נקיים ומזון טרי. הייתה שם הקפדה מצד העירייה לדאוג לדברים האלה לתושבים, ויותר מהכל הייתה שם הבנה שבידוד של החולה ימנע המשך הפצה של המחלה. היה להם רכב ייעודי שברגע שחולה חווה תסמין ראשון ורופא או החולה היו חייבים לדווח לרשויות, הרכב הזה היה מגיע, לוקח את החולה לבידוד בבית החולים, את הבית של החולה היו שמים בהסגר ומחטאים אותו היטב, וככה בעצם הם הצליחו למגר את המחלה מהעיר שלהם. אוקיי? ככה הם הצליחו למגר את המחלה מהעיר שלהם, ובפועל זה מה שהצליח בסופו של דבר לפעול באבעבועות שחורות, גם ברחבי העולם, כשעוד מקומות בעולם יישמו את אותה פרקטיקה של לסטר, שזה בעיקר הנושא של בידוד החולים. עכשיו, אני לומדת את הנושא הזה, את הנושא של החיסונים בכלל מעל 10 שנים, מאז שהבן הבכור שלי נולד, ולפחות ב5 שנים הראשונות לא עניין אותי בכלל ההיסטוריה. אני אמרתי לעצמי, אין חיסון לאבעבועות שחורות היום, אין מחלת אבעבועות שחורות, למה אני בכלל צריכה לדעת את זה? אז באיזשהו שלב כבר קיבלתי את ההחלטה שלי והמשכתי כל הזמן ללמוד עוד ועוד, כי גם בנוכחות שלי בקבוצה ומהרצון להעביר את הידע הזה הלאה ולהבין את הנושא יותר לעומק, באמת בשלב הזה כבר מתוך סקרנות. והבנתי שההיסטוריה של ממסד החיסונים זה אחד הדברים הקריטיים שאנחנו כולנו חייבים לדעת, כי על זה מתבססות כל הטענות של משווקי החיסונים, שחיסונים יקרו מחלות. ופה, כשאנחנו מדברים על לסטר ומדברים על כל ההיסטוריה של אבעבועות שחורות, פה אנחנו מנפצים בעצם את המיתוס הראשון הזה. כי מה היה לנו? היה לנו, זה פשוט, מי שלא לומד את ההיסטוריה, נידון לחזור עליה, נידון לחזור על הטעויות, ותראו מה היה לנו. היה לנו יהירות ממסדית, שאתם תראו, היא חוזרת שוב ושוב, היא תחזור בשקפים גם בהקשר של כל מיני סיפורים אחרים. ניסויים קליניים פגומים, שימוש באוכלוסייה מוחלשת. הניסוי הראשון שלו היה לבן 8 של הגנן, אוקיי? אני לא בטוחה שזה היה בהסכמה מדעת.
ההשתתפות הזאת בניסוי. הייתה התעלמות מוחלטת מנפגעים, דחיפה שוב ושוב של מנות דחף, התעלמות והכחשה, אמרנו של תופעות לוואי, הסתרה וזיוף מידע, אפילו אם זה לא היה במודע, זה היה רק למטרות שיווק. נכון? רופאים שיווקו את עצמם. העברת אשמה, זה לא מהווקסין, וכפייה, כפייה מאוד מאוד אגרסיבית למתנגדים, ובסופו של דבר כמובן בניווט של ההיסטוריה. כי את כל הדברים האלה שיש להם הוכחות רבות במסמכים ההיסטוריים, אתם לא תשמעו מאף רופא בקופה או מאף איש שיווק. עכשיו, הסימון בנושא הזה, הסימון על החשיבות ההיסטורית, נפל לי בעצם ב-2013, כשהתחילה שערוריית הפוליו בביוב. עכשיו, אם אבעבועות שחורות זה אחד המיתוסים, אז פוליו זה המיתוס השני, אחד הדומיננטים בנושא של ממסד החיסונים, כי מי מאיתנו לא מפחד משיתוק ילדים? זה נורא מפחיד. פוליו. זה גם מחלה שאנחנו, אם אבעבועות שחורות כבר לא ממש מפחיד אותנו, כי זה עתיד. אז פוליו אנחנו עוד רואים את האנשים האלה עם הזרוע שהיא טיפה ככה, שאולי הם בכיסא גלגלים, שהם אומרים שהם נפגעי פוליו. זו מחלה מאוד מאוד מפחידה. אז בעצם ב-2013 התגלה פוליו בביוב בישראל, ומה גילינו להפתעתנו? שה-IPV, החיסון המומת, זה שמגיע כחלק מהמחומשת לחודשיים, 4 חודשים, חצי שנה וכו', בכלל לא מונע את הפצת הווירוס. הוא אולי מגן על המתחסן עצמו, אבל הנה, אפילו בעיתון היה כתוב. המומת אינו מונע את הפצת הנגיף. זה אומר שכולנו היינו בסכנה, כי אם אני התחסנתי לפוליו, אבל החיסון במקרה לא היה יעיל אצלי, הרי זה אף פעם לא 100%. הווירוס הזה מסתובב פה, הוא בביוב. ויש פה תינוקות שהם עוד לא בגיל חיסון. ויש פה מבוגרים שאולי החיסון פג תוקף, ויש פה כאלה שסירבו לחסן. החיסון לא מונע את ההפצה של הווירוס. מה עשה משרד הבריאות? משרד הבריאות הלך להביא לנו את ה-BOPV, את החיסון המוחלש תוצרת GSK ובא לציון גואל. ממש הגביע הקדוש. אז קודם כל זה היה מאוד מעניין אז לראות את ההתפכחות של האוכלוסייה לגבי זה שעבדו עלינו בכל השנים האלה שאמרו לנו שזה חשוב, וחסינות עדר, ואני עוד ארחיב על חסינות עדר בהמשך. אבל עכשיו פתאום אנחנו צריכים את החיסון המוחלש. אבל אז אני שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, ופה לא הייתה לי ברירה, הייתי חייבת לחזור להיסטוריה. אם עד עכשיו, כבר כמה עשרות שנים, חוסנו רק במומת, וגם בארצות הברית, חוסנו רק במומת, ובעצם יש פה כאלה שהם לא מחוסנים, בכוונה או שלא בכוונה. והווירוס עובר לו חופשי מאדם לאדם. גם בשערוריה הזאת התברר שזה לא בדיוק הפעם הראשונה שמוצאים פוליו בביוב. תעשו חיפוש בגוגל על כתבות קצת יותר ישנות, אתם תגלו שבערך כל 3 שנים מוצאים פוליו בביוב. אתם יודעים למה כל 3 שנים? כי מנטרים את הביוב כל 3 שנים. הפוליו נמצא פה כל הזמן. הווירוס הזה נמצא כל הזמן. אין דרך להעלים אותו עם החיסון המומת, ולכן הוא מסתובב פה חופשי. Okay? אז איך זה שאין פה אף מקרה שיתוק? אז עכשיו, תשרדו איתי עוד איזה שיעור היסטוריה קצר. ההתפרצויות של פוליו התחילו במאה ה-19. באמצע המאה ה-19 התחילה ירידה בתמותה במחלות זיהומיות, ופוליו פתאום צצה. Okay? שיתוקים מפוליו פתאום התחילו לצוץ. המחלה הזאת התנהגה אחרת לגמרי מכל מחלה זיהומית באותה תקופה. למה הגדירו אותה כמחלה זיהומית? זה נטייה של בני אדם לחפש את הפתרון מתחת לפנס. פשוט באותה תקופה הם היו ממש בקטע של מחלות זיהומיות וחיסונים. אז הם ישר הניחו שזה מחלה זיהומית, ואוקיי, לא צריך להוכיח את זה. לא הצליחו למצוא אף פעם שרשרת הדבקה, לא הצליחו לייצר הדבקה בחיות מעבדה. אין בעצם, לא היה שום היגיון שמתאים למחלה זיהומית בהתנהגות של שיתוקי הפוליו. התקופות בשנה שהשיתוקים האלה היו מתפרצים לא התאים למחלות זיהומיות. ראו דפוסים שונים של תחלואה בין אוכלוסיות שונות שנמצאות בעצם באותו אזור. אם אנחנו מדברים למשל על חיילים בריטים שיושבים בהודו, אוקיי? אז שיעור התחלואה אצל החיילים הבריטים היה שונה משיעור התחלואה אצל ההודים המקומיים, והייתה אינטראקציה, זאת אומרת, לא היה בגלות בין האוכלוסיות האלה. אז איך זה יכול להיות? זה
הביא בעצם לפיתוח של כל מיני תיאוריות מאוד מאוד מעניינות, והתיאוריה שהייתה רווחת באותה תקופה זו תיאוריית יתר ההיגיינה. תיאוריית יתר ההיגיינה אומרת כזה דבר. במדינות נחשלות כאלה, מתפתחות, שם ילדים כנראה אוכלים צואה. וירוס הפוליו הוא וירוס פאקו-אוראלי, הוא עובר בצואה לפה. אוקיי? אז שם כנראה ילדים נחשפים, הם מלוכלכים וזה, הם נחשפים בגיל מאוד מאוד צעיר, כשעוד יש להם הגנה פסיבית מהאימא, מההיריון או מהנקה, ואז הם לא באמת מפתחים תסמינים, הם מייצרים חסינות משל עצמם, אבל הם מוגנים, לא מפתחים תסמינים בזכות האימא. מה קורה במדינות מערביות? שם תינוקות הם נקיים וסטריליים, אז הם לא נחשפים מספיק מוקדם לפוליו, ואז הם חולים בפוליו רק בגילאים מאוחרים יותר, כשכבר ההגנה מהאימא מתפוגגת, ואז הם חוטפים את זה קשה. תיאוריה מעניינת, נשמע איפשהו הגיוני, מה לעשות שהיא לא מחזיקה מים? הלכו ובדקו את רמות הנוגדנים, אנחנו כבר מדברים על אמצע המאה ה-19, סוף המאה ה-19, הלכו ובדקו רמות נוגדנים של תינוקות באזורים שונים בעולם, ומצאו שהרמת נוגדנים זהה. אין הבדל ברמת נוגדנים בין תינוקות מטונפים במדינה נחשלת לתינוקות סטריליים במדינות מערביות. אז תיאוריית יתר ההיגיינה לא התאימה. לא התאימה, זה לא הפריע להם להמשיך להתייחס אליה כנכונה, כן? למרות ששוב, היו חוקרים שנדבקו והיו השערות אחרות, הדבקה דרך בקבוקי חלב, כל מיני השערות מאוד משונות. לקראת המאה, זה היה לקראת סוף המאה ה-20, מחלת הפוליו קיבלה תפנית. היא התחילה לדעוך במדינות מערביות, והתחילה לעלות במדינות המתפתחות. מה עשו המומחים? החליפו את התיאוריה. אוקיי? מה שהם עשו זה פשוט החליפו את התיאוריה. היום, אחרי פליק פלקים רבים ותיאוריות שונות שהתחלפו, שאף אחת מהתיאוריות בדרך לא הצליחה להסביר את כל העדויות ההיסטוריות, היום אנחנו טוענים שפוליו היא מחלת חוסר היגיינה. פוליו בביוב, כן? ביוב. זה לא היגייני במיוחד. אז היום, אמרנו, נבחרת אולימפית, עשו מלא פליק-פלקים בעניין הזה, תיאוריית חוסר היגיינה, היום פוליו נחשב כנכחד ברוב המדינות, נחשב אנדמי בשלוש מדינות, אפגניסטן, נראה, רשמתי לעצמי, אפגניסטן, פקיסטן וניגריה. אוקיי, אז זה בגלל יתר היגיינה, חוסר היגיינה, זה החיסון עשה את זה, לא החיסון עשה את זה, אלוהים יודע. בואו נסתכל רגע על מדינת המהגרים הגדולה בעולם. אמרנו, ארצות הברית לא מחסנים בחיסון המוחלש שלכאורה מונע את הפצת הווירוס כבר עשרות שנים. בארצות הברית יש מעל 300 מיליון איש. מעל 300 לדעתי, מכיוון ל-350. מעל 300 מיליון איש. בואו נניח הנחה ממש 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 פרועה, ש95% מהם מחוסנים, ולא סתם מחוסנים, מחוסנים ושהחיסון היה יעיל. מחוסנים לפוליו. 5% זה 15 מיליון איש. אוקיי? 15 מיליון איש, התיאוריה הממסדית בנוגע לפוליו אומרת שאחד ל-1,000 נחשפים יפתח שיתוק. עכשיו בוא נניח אבל שלא כל ה-15 מיליון איש האלה נחשפו לפוליו, בוא נניח שרק אחוז מהם נחשף. אחוז נחשף זה 150,000 איש. אחד ל-1,000 היה צריך לפתח שיתוק. איפה כל עשרות המשותקים? כמה משותקים יש בארצות הברית? מפוליו? 0. אין משותקי פוליו. מדינת ישראל זה אותו דבר, וקצת יותר קטן, יותר לכיוון 9 מיליון, אותם אחוזים, אנחנו עדיין צריכים לראות פה כמה מקרי שיתוק בשנה. הודו זה סיפור ממש מעניין, הודו ב-2014 הוכרזה כנקייה מפוליו. אוקיי? הודו ב-2014 הוכרזה כנקייה מפוליו, אחרי שב-95, 96 ו-97 היו שם מבצעי חיסון המוניים, זה אומר שכל האוכלוסייה חוסנה במוחלש, גם ב-95, גם ב-96 וגם ב-97, בלי קשר למנות החיסון הקודמות שהם קיבלו. ואז נתנו להם עוד כמה שנים בשביל לראות שזה מה שנקרא תפס. ב-2014 הם קיבלו אישור שהם נקיים מפוליו. שימו לב, אין פוליו. מה יש במקרה השיתוק? וזה אגב, שוב, שימו לב, כל הגרפים פה, יש קישורים, אוקיי? יש או כתוב במקור, או שיש ממש, המצגת תעלה גם לקבוצה, ויש קישור ממש למחקר עצמו, הכל מגובה. מה קרה לשיתוקים? אז כאילו אין פוליו, אבל בעצם מלא AFP בהודו. בעצם מה שקרה זה שינו את ההגדרה של המחלה. זה הכל. שינו את ההגדרה של המחלה.
עכשיו, למה דווקא בעצם ב-2013 פרצה פה בישראל כזאת היסטריה? כי היה חיסון חדש לבדוק. ארגון הבריאות העולמי היה צריך קבוצת ניסוי. עכשיו, אגב, הייתה התנגדות בהתחלה מצד מדינת ישראל להכנסת החיסון המוחלש, כי כמו שאמרתי כבר היה פוליו בביוב פה בעבר ואף אחד לא נכנס להיסטריה, אבל לחצו עלינו, אוגוסט, אתם רוצים שנעשה אזהרת מסע לישראל בדיוק בקיץ? אף אחד לא רוצה את זה, אז אוקיי, אז בואו נעשה ניסוי על מדינת ישראל. הכי מצחיק זה שההודים איימו עלינו שאם לא יחסנו פה הם ידרשו מטיילים ישראלים בהודו לחסן. אוקיי? זה היה האיום של הודו. אז כאן יש לדוגמה, דוגמה מאוד מעניינת, זה מקרה השיתוק שהיו בחדרה ב-88, מקרה השיתוק האחרונים שהיו בעצם בישראל שהוגדרו כפוליו. שימו לב לכמה דברים מאוד מאוד מעניינים. יש כאן למשל, השניים הראשונים חוסנו ב4 מנות של המוחלש, הוגדרו כפוליו, נכנסו כל הרשימה כפוליו, למרות שלא מצאו פוליו. אוקיי? למרות שמה? לא מצאו. הנה, זו הבדיקה שלהם, נגטיב. אוקיי. הם היו שליליים לפוליו. הם עדיין נכנסו להגדרה של חולי פוליו. למה? שוב, אני תמיד בעד, אל תנסו לחפש היגיון איפה שהוא לא קיים. אוקיי? אז זה לא היחידים פה, יש כל מיני מקרים מוזרים פה. יש פה כאלה שגם לא קיבלו את החיסון המוחלש, וגם לא היה אצלם פוליו, ועדיין הם נכנסו להגדרה של פוליו. למה? כי כנראה הם הכירו מישהו שהיה הם היו במגע עם מישהו שהיה לו פוליו, או לא. אין היגיון. כל ההגדרה הזאת של מה זה כן פוליו ומה זה לא פוליו, זה הגדרה שהיא נטו לטובת, ממה שאני רואה את זה, זה נטו לטובת העמילה. עכשיו, בואו נסתכל בעצם, עדיין כל מי שתשאלו אותו עד היום, ולא טרח כמובן ללמוד את הנושא, יגיד לכם, אבל חיסונים יקרו מחלות קשות, תינוקות היו מתים בהמוניהם. אז בואו נראה באמת מה היה השפעה של הרפואה הטובה יותר על תחלואה ותמותה. אז במאה ה-20 הייתה ירידה מאוד מאוד משמעותית בתמותה במחלות זיהומיות. לפני שהיו חיסונים, תסתכלו כאן למשל על הגרף של שחפת. שחפת, שימו לב, זו ירידה דרמטית החל מ-1860 עד 1950. מתי נכנס החיסון הראשון לשחפת? 1954, מחוץ לגרף, אוקיי? זה נכון לעוד מחלות, לטיפוס, לדיזנטריה. יש כאן מאמר מאוד מאוד מעניין, אגב זה מאמר מג'אמה, זה השם שלו, אלה הכותבים של המאמר. ג'אמה זה אחד המגזינים הנחשבים בעולם הרפואה, המאמר הזה צוטט כמעט 700 פעם בספרות המקצועית. מאמר שהוא לגמרי קונסנזוס, הוא מדבר על הטרנדים של תמותה בארצות הברית ממחלות זיהומיות. ואפשר לראות כאן את הירידה בתמותה, מחלה כמו טיפוס, דיזנטריה, ואפשר לראות אותו דבר גם במחלות שיש להן חיסון. שימו לב, דיפתריה זה הקו הסגול, פרטוזיס זה שעלת הקו התכלת, וחצבת זה הקו השחור, מתעלם מפוליו וכבר דיברנו עליו. עכשיו, רק שיהיה ברור, שימו לב לירידה בדיפתריה. מתי נכנס החיסון הראשון לדיפתריה ושעלת? זה ה-DTP. 1940. אוקיי, סביב 1940. מתי נכנס החיסון הראשון לחצבת? תראו איזה ירידה יפה פה. 63. 63 בארצות הברית. לא, 67 בארץ. 63. לחיסונים, עכשיו זה חד משמעי, אי אפשר להתווכח עם הנתונים האלה, זה נתונים, שוב, המחקר הזה, המאמר הזה הוא הכי קונסנזוס שיש, אי אפשר להתווכח עם הנתונים האלה, חיסונים בשום אופן לא העלימו את המחלות, זאת אומרת התמותה מהמחלות ירדה הרבה לפני כניסת החיסונים. עכשיו מה לגבי התחלואה? מה הוריד אותה? רגע, כמובן. עכשיו כן, כשמראים לכם את הגרפים האלה, נכון, כשאנשי שיווק מראים לכם את הגרפים, הם מראים לכם בדיוק את האזור הזה של הסוף. כן, המשיכה להיות ירידה בתמותה. זה גם הגיוני, זאת אומרת, הייתה מגמה של ירידה, אין שום סיבה שהיא תפסיק. עם או בלי החיסון, אנחנו כנראה לא נדע. בכל מקרה, זה לגבי תמותה. מה לגבי תחלואה? לגבי תחלואה דווקא כן רואים איזושהי השפעה של החיסונים, אולי זה יפתיע לכם. אבל תסתכלו למשל על דיפתריה,
רואים מחלה די יציבה, אומנם מחזורית, כמו רוב המחלות בטבע, מחלות זיהומיות, יש איזושהי מחזוריות של המחלה, כניסת החיסון סביב 1940, ואז רואים ירידה משמעותית בתחלואה. אבל למעשה, הסיכוי שבמחלות כבר היה הרבה יותר נמוך. זה סך הכל הייתה מחלה. וזה כבר לא היה איזה משהו מסכן חיים, התמותה כבר לא הייתה בתמונה מבחינתנו. אז המחלות לא היוו איזשהו איום משמעותי. אז עכשיו בעצם השאלות העיקריות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. יבואו משווקי החיסונים ויגידו לנו, אבל יש מדוכאי מערכת חיסון, יש תינוקות, להם המחלה מסוכנת, חיסון זה האופציה הכי טובה שלנו להגן עליהם. אז יש כמה שאלות בסיסיות שאנחנו צריכים לשאול. אחד זה האם חיסון תינוקות וילדים מסוגל בכלל לייצר חסינות עדר. אוקיי? האם החיסון הזה בכלל מסוגל לייצר חסינות עדר והאם זה מוסרי? האם זה הגיוני מבחינתנו להשתמש בתינוקות ופעוטות כמגן אנושי לטובת הכלל? זאת שאלה ראשונה. השאלה השנייה זה האם אנחנו באמת רוצים למנוע את התחלואה? האם יש לזה מחיר, ההתערבות שלנו בסירקולציה הטבעית הזאת של הווירוסים? והשאלה האחרונה זה במידה וכן יש איזה משהו שאנחנו מחליטים שאולי שווה להימנע ממנו, האם הסיכון במחלה גדול או קטן מהסיכון בחיסון? אז אמרנו שקיימת תחלואה, המחלות המדבקות לא נעלמות לחלוטין ואין ספק שלחולים קשים מחלות מסוימות עלולות להיות מסוכנות. בואו נניח לרגע שבדיוק הכמה מחלות שמחסנים נגדן זה המחלות היחידות שמסכנות אותן, אוקיי? בדיחה, אבל האם באמת יש איזושהי אמת בטענה של חסינות עדר? אז חסינות עדר זה מונח שהוטבע בשנות ה-60 של המאה ה-20, בשנות ה-30 של המאה ה-20, על ידי תצפיות על תחלואה טבעית בחצבת. אוקיי? תחלואה טבעית בחצבת. בשנות ה-60 החליטו בכירי עולם הרפואה שהם רוצים למגר את החצבת. וכששאלו את לורמאייר, שהוא אחד ממייסדי ה-CDC, למה רוצים למגר את החצבת? שימו לב, הוא לא אמר פה בגלל שזאת מחלה שמסכנת את האנושות ואנחנו רוצים להציל אותה. הוא אמר כי זה שם וכי זה אפשרי. הוא השווה את זה לזה שטיפס על האברסט. נטו אגו, אוקיי? היה כאן רק עניין של אגו. יש כאן את הציטוט המלא, וכאן יש כמובן קישור למאמר עצמו. אתם מוזמנים ללכת ולקרוא את כל פניני החוכמה שיש שם. אבל זאת הסיבה שרצו בכלל למגר את החצבת, וקצת בגלל, את זה הכנסתי פחות ברצף של ההרצאה, ויותר בגלל שערוריית החצבת באיתמר, שהייתה עכשיו. היו שם 2 מקרי חצבת. אגב, היום נדמה לי שבדקו לנו בבוקר בדוחות התחלואה, בדוחות האפידמיולוגיים הרשמיים של משרד הבריאות, היו 41 מקרי חצבת בישראל. 41, אם אנחנו נלך פה ל-2018, אני מעריכה שזה איפשהו כמו העמודה הזאת. זה נראה לכם מטריד? אני לא יודעת, אותי זה לא מרשים במיוחד. 40 מקרי חצבת, אני לא חושבת שאפשר להגדיר את זה כמגפה, תראו מה היה ב-2012, ב-2011, תראו את 2008, היה פה ממש שמח. אוקיי? אז אין פה באמת מגפה אמיתית, וזה נתונים, אגב, זה נתונים רשמיים שמדינת ישראל העבירה לארגון הבריאות העולמי, גם פה יש כאן את הקישור עצמו, הכל מופיע. שימו לב שהם טוענים שההתפרצויות הן בגלל ירידה בחיסוניות. ירידה. אתם רואים מה קורה לחיסוניות? החיסוניות זה הקו הכחול הזה פה. אנחנו כמעט על 100%, אנחנו רק בעלייה. אנחנו רק בעלייה בשיעור הכיסוי החיסוני, ועדיין יש לנו 41 מקרי חצבת, ממש קטסטרופה גדולה. אז אם אנחנו נסכם, אז יכול להיות שתחלואה, כנראה שלא הייתה להם שום השפעה על תמותה ממחלות, אבל כמו שאמרנו, עדיין יש תחלואה, ואנחנו רוצים להגן על כל מדוכאי החיסון והתינוקות, ואני יכולה להגיד לכם שכאימא, אם הייתי יכולה, הייתי עוטפת את הילדים שלי בצמר גפן ולא נותנת להם לזוז בחיים, שלא יהיה להם פייפר קאט, אוקיי? ברור, אני מאוד רוצה להגן עליהם מכל דבר, אני רוצה לשמור עליהם ולעטוף אותם בניילון פץ פצים כזה. השאלה זה אם זה נכון בשבילנו. תחשבו על ילד שמטפס על סולם בגן משחקים. הוא יכול ליפול ולהיפצע, אוי ואבוי. אבל אם אנחנו נמנע את זה ממנו, אנחנו נפגע בהתפתחות שלו. אם אנחנו לא ניתן לו לרוץ וליפול,
אנחנו נמנע ממנו להתפתח ולשפר את המיומנויות שלו ולהתחזק. אז האם עם מחלות זה לא אותו דבר? בואו נחזור רגע לשאלה הראשונה של חיסון כל התינוקות והילדים, האם זה יכול לייצר חסינות עדר? אז יש כאן איזה, חסינות עדר זה מצב שבו רוב האוכלוסייה מוגנת מפני הדבקה. מה זה אומר? זה אומר, תסתכלו על הציורים המאוד מאוד יפים האלה, יש לנו כאן שני חולים, המעגלים האדומים זה כל האנשים שהם במגע איתם, כל מי שנמצא במעגלים האדומים הם במגע איתם. אם לא הייתה חסינות עדר, אז המחלה הייתה מתפוצצת בין כל האנשים הצהובים והכחולים, והייתה גורמת לכולם לחלות. מה קורה? הצהובים האלה הם מוגנים מההדבקה. הם לא יכולים להידבק במחלה, ולכן הם לא יכולים להעביר אותה. אז היחידים שנדבקים זה אלה שנמצאים בקרבה למוקד הדבקה, לחולים. עכשיו, למה זה חשוב שהמחלה, שחסינות עדר גם תיצור מצב שאנחנו לא יכולים להעביר את המחלה הלאה? כי אם, כמו בפוליו, היינו יכולים להעביר את הווירוס בלי לדעת, אז מה זה משנה אם הוא צהוב או לא צהוב? הוא עדיין יכול להעביר את זה גם לכחול פה, ודרך הצהוב הזה זה יעבור לכחול פה וכולם יהיו חולים. ולכן בשביל חסינות עדר, אנחנו חייבים שזה יהיה מצב שלא רק שאנחנו לא מפתחים סימפטומים של המחלה, אלא גם אנחנו לא יכולים לשאת אותה באופן אסימפטומטי ולהעביר אותה הלאה. אז זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. ועכשיו, איזה חיסונים בכלל יכולים לייצר חסינות עדר? אני אעבור כזה מהר על חיסונים, כי העברתי כבר הרצאה על חסינות עדר, והיא מופיעה בקבצים של הקבוצה, ויש לי פוסטים על זה. טטנוס לא רלוונטי, זה בכלל לא מחלה מדבקת. אוקיי? אז אפשר לעבור הלאה. פוליו, דיפתריה ושעלת לא מונעים נשאות והדבקה. אוקיי? יותר מזה, במקרה של שעלת, מי שמקבל את החיסון ולא מראה סימפטומים יכול להיחשף למחלה בלי לדעת ולהמשיך להפיץ אותה בסביבה שלו במשך עד 6 שבועות. זה אומר שלמשל צוותים רפואיים שמחויבים להתחסן בתינוקייה, בפגייה, במחלקה האונקולוגית, הם יכולים להסתובב עם שעלת במשך שבועות ולא לדעת את זה בכלל. פה, במקרה של שעלת, לא רק שהחיסון לא מסוגל לייצר חסינות עדר, החיסון עצמו הוא זה שמסכן את העדר. אז כל פעם שיגידו לכם שאם אתם בוחרים לא לחסן אתם מפיצי מחלות, זאת התשובה. עכשיו, לגבי היפ ופרבנר, שזה מה שקוראים לזה דלקת קרום המוח, למרות שגם על זה אני מציעה שתקראו בקבוצה, יש סיפור מאוד מעניין. היפ... דיברתי על טטנוס, על דיפתריה, על פוליו ושעלת, שהם לא מסוגלים לייצר חסינות עדר. ועכשיו היפ ופרבנר. פרבנר זה חיסון נגד חיידקים פנאומוקוקים, והיפ זה מופילוס אינפלואנזה B, זה חלק מהמחמשת. אוקיי? זה חיידקים שבעצם החיסון היה מאוד יעיל בהעלמה, בהפחתת השכיחות של הזנים שאלינו הוא היה מכוון. אבל מה קרה? אין ואקום בטבע, ואז השכיחות של זנים אחרים עלתה. רואים את זה מאוד יפה בגרף הזה של הפרבנר. זה גרף קצת מורכב, אני אנסה לעבור עליו מהר כי הטיימר הזה כל מעצבן אותי. מה שרואים כאן זה את הזנים השונים של הפרבנר, של הפנאומוקוק. רואים כאן, הקו הזה מראה לנו איזה זני פנאומוקוק נמצאים בפרבנר 7, בפרבנר הישן, והקו הוורוד מראה לנו איזה זנים נמצאים בפרבנר החדש. הפרבנר החדש זה מה שנותנים היום לילדים בישראל. שימו לב שבאמת הקווים הכחולים מראים מה היה לפני הפרבנר, הקווים הצהובים מראים מה היה בזמן הפרבנר הראשון, והקווים האדומים מראים מה קרה בזמן הפרבנר השני, בזמן הפרבנר 13. בעצם רואים יעילות מדהימה של הפרבנר על זן 6B. אוקיי? אני חושבת שזה קבוצת זנים אפילו על 6B. תראו איזה ירידה מרשימה. רואים את הירידה המרשימה הזאת גם על ה-19F, גם על ה-23F, אבל מצד שני, תראו מה קורה פה. הזנים שלא היו כלולים בחיסון, שימו לב, 15A למשל, תראו מה קרה ל-23A, יש כאן גם 35B, 34, בקיצור אין ואקום בטבע. זנים נעלמו בזכות החיסון, ובמקומם באו זנים אחרים. יכול להיות שהם אלימים יותר, יכול להיות שהם קשים יותר, אבל היהירות הזאת שנחשוב שאנחנו נוכל למגר משהו ולא תהיה לזה השפעה על פרמטרים אחרים,
זה משהו שמאפיין את כל הנושא הזה של החיסונים. אז בעצם נשארנו עם 4 מחלות ילדות. שימו לב לפוסטים השיווקיים היפים של MMRV, זה ממש עושה חשק, נכון? 4 מחלות ילדות. נתחיל עם הבעבועות, וזה תודה לעמותה למתן מידע על חיסונים. אני גם הכנתי את הגרף הזה, אבל הם עשו אותו יותר יפה. רואים פה תחילת החיסון לאבעבועות בישראל, פה הוא נכנס לשגרה ב-2008, אני זוכרת את זה כי זה בדיוק השנה הראשונה שהתחלתי ללמוד על הנושא, הבן שלי היה בן נולד אז, וזאת השנה שהתחילו לתת את החיסון. ברור שהוא לא תרם בכלום להפחתת התחלואה. מה פרס ניחומים? מקל על התסמינים, ראינו את זה, אבעבועות שחורות, אבעבועות רוח, אותו דבר. מקל על התסמינים. יש איזשהו ביסוס מדעי לזה? ברור שלא. אז באו עם עוד טענה מבריקה, טענת המשך, שזה מונע שלווקת. הנה שלווקת. עכשיו, המחקרים האלה, לא רק שזה לא מנע שלווקת, פה זה מקרים שהשלווקת היא תוצאה של החיסון. זה אומר שמצאו בפצעים של השלווקת את הזן החיסוני. במחקרים האלה דרך זה גם קרה די מיידי אחרי החיסון. אז לא מונע שלווקת ולא נעליים, ובקיצור מאכילים אותנו בתעמולה בלי הפסק. נמשיך עם 3 המחלות, חצבת, חזרת, אדמת. עכשיו, זה אולי, נגיד שאולי החיסון הזה יכול לייצר איזושהי חסינות עדר, אבל בואו שוב נחזור קצת למספרים עם הרבה הנחות מאוד מופרכות. הנחה ראשונה, 100% מהילדים מחוסנים. חיסון ראשון כולם מקבלים בזמן, לפי ההנחיות, בגיל שנה. חיסון שני כולם מקבלים בכיתה א' בגיל בין 6 ל-7. נניח שאצל 100% החיסון יעיל והוא יעיל ל-20 שנה. זה אומר שכל האוכלוסייה מגיל שנה עד גיל 26-7, לא משנה, מחוסנת. מוגנת לחלוטין. מי יודע מה האחוז הזה באוכלוסיית מדינת ישראל? 40%. אוקיי? 40%. זה אומר ש60% מאוכלוסיית מדינת ישראל כך או כך לא מחוסנת. עכשיו, היום אנחנו לא רואים התפרצויות גדולות של המחלות האלה, מהסיבה הפשוטה שאנחנו כילדים עוד חלינו, ואנחנו משמרים את חסינות העדר האמיתית, אבל הילדים של היום כשהם יגדלו, הם כבר לא יהיו מחוסנים, הם לא יהיו מוגנים, ואז לא חסינות העדר ולא נעליים. אז בעצם ברור שהחיסון לא מסוגל לייצר חסינות כזאת, את מי השארנו חשופים? השארנו חשופים בדיוק את אלה שהמחלה עלולה להיות קצת יותר מסוכנת עבורם. את התינוקות הקטנים, שבגלל שאימא שלהם קיבלה חיסון, אז כשהם נולדו הם כבר לא קיבלו הגנה פסיבית. אוקיי? הילדים שלי עוד קיבלו הגנה פסיבית, כי אני חליתי במחלות האלה. אבל הילדים שכבר ייוולדו בקרוב, ההורים שלהם כבר קיבלו חיסונים, הם כבר לא ייוולדו מחוסנים, אמיתי. אז הם יהיו חשופים למחלה. מי עוד יהיה חשוף למחלה? המבוגרים שלהם המחלה. שוב, קצת יותר מסוכנת. אז במצב של חיסון אנחנו מגינים לזמן מצומצם, על אוכלוסייה מצומצמת. אנחנו מגינים על הילדים בדיוק בגיל שהמחלה לא מסוכנת עבורם, בדיוק בגיל שהם לא צריכים את החיסון. מה אתי בזה? מה הגיוני בזה? אנחנו נותנים להם משהו שאין לו תועלת עבורם, לכאורה כדי להגן על הכלל, כשלמעשה אנחנו מסכנים את הכלל. אנחנו מסכנים את הכלל בזה שהילדים שלנו לא יוכלו לספק חסינות עדר כשהם יהיו בוגרים. אז בהנחה שבין מקבלי ההחלטות לא יושבים אנשים טיפשים והם יודעים בדיוק את הדברים האלה, אוקיי? אני לא ממציאה את זה, מכירים את המחקרים שאני ראיתי, מכירים את הנתונים, הם חד משמעית, האינטרס פה הוא הגנה על מעמד החיסונים. תראו איך מציגים אותנו בתקשורת. אנחנו הליצנים המשוגעים שחותכים את המזרקים שמגינים על הציבור מפני המפלצת המרושעת. אוקיי? זה הגנה על מעמד החיסונים, זו הסתה שכל מטרתה היא להחזיר את אותם כבשים טועות לעדר. עכשיו, אז דיברנו על זה שבעצם הפגיעה בחסינות עדר זה מחיר שכולנו משלמים, והזכרתי שלמחלות ילדות יש גיל תחלואה גבוהים, ואני שואלת, האם בכלל נכון מצידנו לנסות למנוע תחלואה? אוקיי, יכול להיות, אמרנו שכל המבוגרים לא מחוסנים, אולי פשוט ניתן עוד מנות. ניתן עוד מנות בהיריון, ניתן עוד מנות בגיל 20, 30, 40, לא משנה, ניתן עוד מלא מנות. האם זה יגן על העדר?
אז כאן אנחנו צריכים לחשוב בכלל האם אנחנו רוצים למנוע את המחלות האלה. ג'פרי גורדון, מיקרוביולוג, הגדיר את זה מאוד יפה, בני האדם הם ענן בקטריות ברקמה אנושית דקיקה. אנחנו חיים בסימביוזה נהדרת עם וירוסים וחיידקים. יש מחקרים שמציגים את זה שווירוסים בעצם אחראים ללא מעט מהקוד הגנטי שלנו. אנחנו התפתחנו למה שאנחנו היום בזכות חשיפה לווירוסים. הניסיון הזה להימנע מהם, מה שנקרא will bite us in the ass, אוקיי? אז לא בטוחה שבכלל שווה להימנע, ואני רוצה שתראו פה, יש מחקרים כבר משנות ה-60 שמציגים את התועלת במחלות. עכשיו אני רשמתי כאן רק כמה נקודות מעניינות. יש פוסט בקבוצה שנקרא התועלת במחלות ילדות, ויש שם את כל המחקרים שמתייחסים לנתונים שאני מעלה כאן. בעצם מה שקורה זה שאנחנו מקבלים היום אוכלוסייה שאולי חולה פחות בחצבת, אבל חולה יותר בסרטן, בסכרת, באסתמה. יש פה שיעור אלרגיות מטורף. מעניין אותי לעשות ניסוי שנייה, ירימו יד כל מי שמכיר מישהו מעל גיל 25 שיש לו אלרגיה מסכנת חיים. מעל גיל 25. יש פה מישהו עם יד? אחד. תרימו יד עכשיו כל מי שמכיר מישהו מתחת לגיל 25 תסתכלו מסביבכם. קודם שלושה הרימו ידיים. אני בשכבה שלי, אני לא זוכרת שהיה אף אחד כזה, לא דיברו איתנו אף פעם על אלרגיות. בשכבה של הילדים שלנו, כל שנה, של שני הגדולים שלי, אני מקבלת הנחיות של מה מותר להביא לבית ספר ומה אסור להביא לבית ספר, ואת זה אסור לה להריח בכלל, כי היא תחטוף התקף. אז תשימו לב מה קורה לשיעור האלרגיות, זה הזוי, ובעצם זה בעצם נזק נוסף, ההגנה הזאת מפני מחלות קשות שהמחלות סיפקו לנו, שהתחלואה הטבעית סיפקה לנו. נשאר לי עוד הרבה. מה תכלית ההנהלה? כמה אני מקבלת? כן, אז בואו נראה. אז נעבור לשאלה השלישית. השאלה השלישית זה הנושא של בטיחות חיסונים, ובנושא של בטיחות חיסונים יש מתודה מאוד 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 ברורה של מחקרים קליניים שצריכים להיעשות לפני שחיסון או תרופה יוצאים לשוק. שהשלבים הראשונים הם שלבים שנעשים במעבדה, אבל אוכלוסיות מאוד קטנות ומצומצמות, זה לא שלבים שנועדו לבדוק בטיחות באמת ברמת האוכלוסייה. השלב שמעניין אותנו זה שלב 3, שלב המחקר הקליני זה שלב על אוכלוסייה גדולה, שהמחקר הכי נחשב הוא מחקר RCT, שזה Randomized Control Test. Randomized Control Test לוקחים אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, מחלקים אותה לשתיים בצורה אקראית, לקבוצה אחת נותנים את הטיפול, ולקבוצה השנייה אמורים לתת תרכיב שיש לו 0 השפעה או מינימום השפעה על הפרמטר הנבדק. זאת אומרת, אם אנחנו בודקים בטיחות, חייב להיות מצב שיש כאן 0 השפעה, שזה יהיה תרכיב שלא גורם לתופעות לוואי. זה מאוד חשוב, זה תרכיב למשל כמו סיילים, שזה מי מלח. עכשיו, למה זה חשוב שזה יהיה סיילים וזה לא יכול להיות נגיד רק כמו החיסון, רק בלי הווירוס, למשל, בלי הפתוגן? למה? כי זה מה שיש בתרכיב החיסון. עכשיו, זה כמובן רשימה מאוד מאוד חלקית, קישור לרשימה מלאה. יש כאן רשימה של חומרים שכל מי שיודע לקרוא יכול לדעת שזה לא הגיוני לתת את זה לקבוצת בקרה כשאתה רוצה לבדוק בטיחות, כי אין ספק שיכולות להיות כאן תופעות לוואי. אז בואו נראה בעצם, עכשיו יגידו לנו החכמים מהמשווקים, זה לא אתי. אי אפשר להשאיר את קבוצת הביקורת חשופה למחלה הקשה והנוראית, נכון? אנחנו ניתן לקבוצה אחת חיסון ואת השנייה נפקיר? זה לא עובד ככה. אז יש שני מקרים. בואו נניח במקרה הראשון שקיים חיסון קודם למחלה הזאת, ואז יהיה הגיוני אולי לבדוק את החיסון החדש מול החיסון הישן מבחינת בטיחות. זה בהנחה שהחיסון הישן אכן נבדק היטב לבטיחות. במקרה אחר, שמדובר בחיסון חדש לחלוטין, אין שום סיבה בעולם לא לבדוק אותו מול פלסיבו. זה האידיאל, נכון? מה שנקרא make sense. בואו נראה מה קורה עם פרבנר, למשל. בחרתי את פרבנר כי הוא חיסון חדש שיחסית לא הייתי צריכה לחפור בכל ההיסטוריה שלו. חיסון פרבנר 13 החדש, שימו לב, הוא נבדק בהרבה מחקרים קליניים, כמעט 5,000 פעוטות, מול כמעט 3,000 פעוטות שקיבלו שהיו בקבוצת הביקורת,
ומה הם קיבלו בקבוצת הביקורת? את הפרבנר הישן. אוקיי, נגיד שזה הגיוני. אגב, שימו לב שלפרבנר החדש היה פי 2 יותר מקרי מוות בעריסה. אבל בדקו אותו מול הפרבנר הישן, אמרו בסדר, מצוין, הלאה. אז בואו נבדוק מול מה נבדק הפרבנר הישן. נכון? בטוח הוא נבדק מול פלסיבו, כי הפרבנר הישן היה החיסון הראשון נגד פנאומוקוק, לא היה שום דבר לפניו. שימו לב, אז זה בדיקת היעילות של הפרבנר, היא נעשתה מול מנינגוקוק, שכאן זה הגיוני. כי אתה מחסן אחד למנינגוקוק, אחד לפנאומוקוק, ובודק עם מי חלה במה. זה הגיוני לבדוק יעילות ככה. אבל שימו לב, בדיקות הבטיחות הסתמכו על אותן בדיקות יעילות. אוקיי? אותן בדיקות יעילות. אבל אוקיי, אולי המנינגוקוק נבדק בעצמו לבטיחות, ואז אפשר איכשהו להתייחס אליו? תראו מה הקפתי פה באדום? ניסויי. לא רק שהוא לא נבדק לבטיחות, הוא היה חיסון ניסויי, אפילו לא היה לו אישור באותה תקופה. אוקיי? חיסון הפרבנר הראשון, ואגב אם תתעמקו באלון היצרן, זה אלון היצרן. אני לא ממציאה כלום, אלון היצרן של פרבנר 7, מופיע כאן, אתם יכולים לעשות חיפוש בגוגל. החיסון פרבנר הראשון, לא רק שהוא לא נבדק מול פלסיבו, הוא נבדק מול מנינגוקוק ניסויי, ומול מנינגוקוק ניסויי, וקבוצת הביקורת וקבוצת הניסוי קיבלו בנוסף גם דיטאפ או דיטיפי, רק כדי לוודא עד הסוף שלא יהיה שום דרך לשייך את תופעות הלוואי לחיסון. תקשיבו, כשאתם רואים את הדבר הזה, אני מקווה שאתם כבר ממש מזועזעים כמוני, כשרואים את זה אין ברירה אלא להגיע למסקנה שכל הפרדיגמה הזאת של ניסויי בטיחות של המחקרים הקליניים נועדה להסתיר את תופעות הלוואי. אני רוצה להגיד לכם שאני עברתי חיסון על כל החיסונים שניתנים בשגרה במדינת ישראל, ואף אחד מהם לא נבדק לבטיחות מול פלסיבו. כשאני באה עם זה למשווקנו החביבים, והיו לי לא מעט ויכוחים איתם, הם תמיד אומרים לי, בטח שנבדק, ואז מתחילים לזרוק לי מלא מחקרים, ואז בכולם אני רואה שרשום פלסיבו בתקציר, ואז זה מה שנקרא אלומיניום קונטיינינג פלסיבו, שזו הגדרה מעניינת לפלסיבו, ואתם יכולים לראות כאן למשל, שימו לב, הנה, indistinguishable אלומיניום קונטיינינג פלסיבו, זה מאוד מעניין, למה הם קוראים לזה פלסיבו, ככה נבדק הגרדסיל. שימו לב איך למשל אושר בכלל החיסון של ילד בהיריון, זה ממש מעניין. ההמלצות היו מבוססות על היגיון קליני ופחות על מידע. אוקיי? ההשפעה החיובית על התינוקות הינה צפויה אך לא מוכחת. טוב, נו, כי למה? כי תופעות הלוואי הן מקומיות ולא מזיקות. זה לא נבדק, אבל התופעות הן מקומיות, אנחנו כבר יודעים למה, כי ככה קיבל לנו, כי שילמו לנו הרבה בשביל להגיד את הדברים האלה, וזה בעצם ככה, ואחר כך באים אלינו ואומרים לנו safe and effective. אז בואו נסתכל, אגב גם חיסון הרופטה נבדק מול אותו תרכיב רכבי אנטיגן, למרות שזה חיסון חדש לחלוטין, וכשאני מציגה בפניהם את כל הדברים האלה, זאת הטענה שאני מקבלת. את לא רופאה, את לא מבינה מזה מספיק, זה מורכב מדי בשבילך. אוקיי? כשאין להם מה לענות, הם עוברים לטענות של אדומינם, ואחרי שהם מסיימים עם האדומינם, הם אומרים, לא, בטוח יש מחקר בטיחות מול פלסיבו, בטוח יש, אנחנו כבר הולכים לחפש אותו, אנחנו מיד חוזרים. אף אחד לא חזר עדיין, אני מחכה שהם יחזרו, באמת, יש לי המון צ'קים במסנג'ר שפתוחים ומחכים שהם יחזרו, אבל זה לא קרה. אז עכשיו אני שואלת את עצמי, לא יכול, כאילו ברור שלא כולם מושחתים, כן? נכון, ברור שלא כולם מושחתים, אבל אין מה לעשות, כשהקריירה שלך וזה תלויה בזה שאתה לא תבין את הדברים האלה, אז אתה לא מבין את הדברים האלה. מאשימים אותי אחר כך שאני מפיצה מידע שגוי, שאני מסלפת וכל מיני כאלה, זה סוג של דיסוננס קוגניטיבי כדי להגן על האמונות הבסיסיות ועל הדברים שאתה נאלץ להאמין בהם. עכשיו, מבחינת בטיחות, אז אין מחקרי בטיחות, אבל אומרים לנו אחר כך שיש מחקרים סטטיסטיים, וזה כבר ניתן למיליון ילדים. איפה המחקרים? קודם כל מחקרים סטטיסטיים הם מחקרים מאוד מאוד חדשים ולא רלוונטיים. מה שאותי מעניין זה למה בפועל אני רוצה לראות למה אין דרך מעבדתית להבחן תופעות לוואי. 60 שנות חיסונים בישראל, ועדיין
אין שום כלי אבחנתי, לפחות ברפואה הקונבנציונלית, אוקיי? לפחות ברפואה הקונבנציונלית אין אף כלי אבחנתי שמאפשר להורה שמגיע עם התינוק שלו שהגיב לא טוב יום אחרי חיסון, קשר זמני בלבד, ואין כלים אבחנתיים בשביל לראות האם הקשר זמנים הזה הוא באמת תופעה של החיסון או לא תופעה של החיסון. אין דרך להבחן את זה. אין מחקרים, אין ממש מחקרים שעוסקים במי רגיש יותר, מי צריך להיזהר. אין מחקרים שעוסקים בטיפול בנזקים, שוב, ברפואה קונבנציונלית. ובטח שאין מחקרים שעוסקים בנזקים, כי אם אתה לא מודה שיש נזקים, איך תדע לטפל בהם בכלל. אז עכשיו, המחקר העיקרי שאנחנו מחכים לו כבר הרבה מאוד זמן, המחקר הזה שמשווה בין מחוסנים ללא מחוסנים, נכון? מישהו כבר שאל על זה ואמרו לו, בטח יש מלא? נכון, הרגשתם ככה? זורקים עליכם מלא מחקרים במטרה להתיש אתכם, וכשאתם עוברים מחקר אתם מגלים שזה לא מה שביקשתם. אין מחקר כזה, זה או שזה נעשה על 3 אנשים, או שזה בכלל בדק MMR מול MR, או שזה בדק מול דברים אחרים בכלל, או שזה בדק אלומיניום בבליעה ולא את הג'ובנט בהזרקה. אין את המחקר האחד הזה. המחקר היחיד שנעשה עד היום זה מחקר מסוג סקר, הוא מחקר חלש, אבל הוא הראה תוצאות מדהימות. הוא הראה, תסתכלו, אמנם המחוסנים חולים קצת פחות בחזרת ובאדמת, אבל תראו מה יש להם יותר. פי 22 יותר אלרגיות, פי 4.2 יותר אוטיזם, פי 5.2 לקויות למידה. גם זה נמצא בקבוצה, אני אעבור על זה מהר, שימו לב לתוכנית החיסונים, אז והיום. אתם רואים איך נראית תוכנית החיסונים היום, 2018? והיד עוד נטויה. כן, יש עוד המון חיסונים בפיתוח, והמון חיסונים הוועדה המייעצת למחלות זיהומיות מתה להכניס לנו. ממש. אז זה הלוח, ושימו לב מה קרה לאשפוזים כתוצאה מתגובה אלרגית. תראו מה קרה לאסתמה בשנים האלה. 63 אמרנו התחיל החיסון של החצבת. תראו מה קרה מאז, עד שנת 2000. שוב, כל הגרפים שאני מראה עכשיו, זה גרפים רשמיים ממאמרים, הכישורים נמצאים פה למטה. תראו מה קרה למחלות כרוניות, קרון, סכרת, אסתמה, צליאק. למה? אמרתי, לא יכול להיות שכולם מושחתים, נכון? הם לא כולם מושחתים, הם פשוט ניזונים בדיוק מאותה תעמולה ומאותה הסתה שקרית. תראו איך מציבים אותנו. גזר דין מוות. הם משווים את מי שלא מחסן כגוזר גזר דין מוות. הם מציגים אותנו כסתומים. ממש, ככה, סתומים. וכשבפועל, רופאים לא יודעים כלום על חיסונים. אני מאמינה שרובם באמת דואגים לרווחתנו ורוצים בטובתנו, אבל אפילו הנה, פרופסור דגן בעצמו, הרופא המטפל הממוצע, אינו מבין היטב בחיסונים. מי מבין? רון דגן מבין. אתם יודעים במה הוא מבין? הוא מבין יפה מאוד בכל המענקים שהוא מקבל מ-GSK ופייזר. ככה, זה הדיון שנערך על פרבנר. תעברו על זה, זה זמין גם בקבוצה. לא אעביר, בסדר? זה זמין בקבוצה. זה בעצם דיון שנערך על פרבנר, כשמראים פה שהחומרים שהוועדה קיבלה לקרוא זה חומרים של GSK ופייזר, חברות תרופות, למי שלא מכיר.